נמצא? בר שבע היא בן 18, כולם אומרים חיים יפים, איך תספוג את זה? האצבעות בין השיער, כשהראש בין הידיים, מתבודד בפינה בחושך ועוצם את העיניים. מחשבות מתרוצצות על עולם טוב יותר, מחשבות מתרוצצות על עולם שונה אחר, עד שמגיע המצב ואני שוב פורץ בבכי, כל דימה קטנה אלוהים, כמו סטירת לחי, מרגיש רק מבפנים, לא מסתובב עם חברים, לא הולך בלימודים, כס אחי עם ההורים, מתי זה ייגמר? נסה לו להישבר, רוצה להיות אדם אחר של האושר כבר דוהר. למה אף אחד לא כאן בשבילי? למה אף אחד לא שומע? למה רק אדם אחד מבין אותי? למה רק הוא יודע? למה אף אחד לא כאן בשבילי? למה אף אחד לא שומע? למה רק אדם אחד מבין אותי? למה רק הוא יודע? למה נולדתי כל כך רגיש, מכל דבר נפגע? למה נפחד מאנשים, חושש ליצור מגע? למה לא ספונטני, על כל צד אני חושב? למה תמיד אני רב עם כל מי שאני אוהב? למה עולם בנוי על כסף, אם יש לך אתה חזק? למה עולם בנוי על כסף, אם אין לך אתה נמחק? למה מחליטים בשבילי ואין לי זכות לבחור? למה כששמעו שאני מאוהב הם אמרו זה יעבור? למה תמיד מזלזלים בי כנער מתבגר? למה לא שמים אף פעם על מה שאני אומר? למה לא נותנים לי לטעות אבל גם ללמוד מזה? אבל הכי מפחיד שאני אגדל להיות בדיוק כזה. למה אף אחד לא כאן בשבילי? למה אף אחד לא שומע? למה רק אדם אחד מבין אותי? למה רק הוא יודע? למה אף אחד לא כאן בשבילי? למה אף אחד לא שומע? למה רק אדם אחד מבין אותי? למה רק הוא יודע? וואלה חלאס, טוב, מספיק, נגמר לי כל הכוח. אלוהים, טיפת מנוח כדי ששוב אוכל לפרוח. כל פעם מנסה לברוח ומתפלל לשכוח, אבל מכל התסכול הזה נמס לי כבר המוח. כל היום כמו קטר, נגמרות קופסאות, לא פותח את הדלת, לא עונה לשיחות, לא אוכל, לא ישן, וביום לא ערני. רק חבל שהיחיד שמקשיב לי הוא אני. שומע, למה רק אדם אחד מבין אותי? למה רק הוא יודע?